ביום בהיר אחד התדפקו על דלתו של אזרח ישראלי, גר בישראל באזור המרכז, חוקרים מיחידת היחבל, וזימנו אותו לחקירה. הם לא רק זימנו אותו, הם אפילו ערכו חיפוש בביתו, יחד עם חוקרים ממדינה זרה, וביקשו לראות האם ישנם מסמכים הקשורים לחקירה ולפעילות שבוצעה על ידו בארץ בישראל לפני מספר שנים. כמובן שאותו אדם היה מופתע מאוד ולא הבין מהו ההליך שמתרחש לנגד עיניו. חוקרים ממדינה זרה יחד עם חוקרים ישראלים עורכים חיפוש בביתו, שואלים שאלות, לוקחים מסמכים, מחרימים חפצים ולוקחים אותו במשרדי היחבל. מה עליו לעשות? לשמור על זכות השתיקה? לענות לשאלות? האם הוא נחקר כעבריין על פי הדין הישראלי, על פי הדין הזר? מה הן זכויותיו? האם שמורה לו זכות השתיקה? האם לא שמורה לו זכות כזאת? האם העבירות הן אותן עבירות כפי שבחוק העונשין הישראלי, או אם מדובר בעבירות שהן בכלל עבירות שאין להן שום קשר לישראל, אלא עבירות באותה מדינה שממנה הגיעו אותם חוקרים? יש תשובות רבות לשאלות הללו, אבל צריכים לזכור כמה כללים בסיסיים ופשוטים שכדאי לשנן אותם במקרה כזה. ראשית, כאשר אתם נמצאים במדינת ישראל ודופקים בביתכם, עליכם על המשטרה להציג צו של בית משפט המאפשר לה לערוך חיפוש בביתכם. אין דבר כזה שוטר לדפוק בדלת להיכנס עם שוטר ממדינה זרה ופשוט ייכנסו ויערכו חיפוש. אין חיה כזו. הם חייבים להציג צו מבית המשפט שמאפשר להם לעשות את הדבר הזה, והחוקים שאתם כפופים אליהם מבחינת הפרוצדורה ומבחינת הזכויות שלכם כנחקרים הם אותם חוקים שחלים על כל נחקר במדינת ישראל, תהא המדינה החוקרת אשר תהא. אולם, וזה אולם גדול, השאלות שאתם תשאלו מחפשות ורוצות לבדוק האם ביצעתם עבירה לפי אותה מדינה ממנה הגיעו החוקרים הזרים. זאת אומרת, הזכויות שלכם הם אותן זכויות כשל כל נחקר ישראלי, אבל התשובות שלכם יכולות לסבך אתכם בעבירה שהיא בכלל עבירה במדינה אחרת. זאת אומרת, יכול להיות מצב שהעבירה שאתם עוברים באותה מדינה אינה נחשבת כעבירה או לא נעקפת בישראל. ולכן צריכים לשקול היטב היטב על מה לענות ועל מה לא לענות ואיך לענות. מאוד ייתכן שלאחר אותה חקירה ולאחר אותו חיפוש יבקשו לערוך המשך של חקירה. אם בישראל, אז כמובן שהזכויות נשמרות, הזכויות הפרוצדורליות שלכם נשמרות, משום שאתם נחקרים בישראל ואתם עדיין נמצאים בתחומי מדינת ישראל, גם אם חוקרים זרים חוקרים אתכם. אבל אם מבקשים מכם להגיע להמשך החקירה באותה מדינה זרה, אזי אתם כפופים כבר לזכויות שנמצאות ונתונות לאותם חשודים באותה מדינה זרה, ואלו יכולים להיות זכויות אחרות לגמרי, ולכן כדאי לבדוק את המצב המשפטי מבחינת זכויות של נחקר באותה מדינה. יחד עם זאת, צריך לזכור שאם אותה מדינה פעלה פה במדינת ישראל ולא יכולה לפעול אחרת אלא על פי חוק העזרה המשפטית בין מדינות, אזי ניתן להסדיר את הגעתכם לאותה מדינה להמשך החקירה באופן כזה שתוכלו לחזור לישראל באופן חופשי ומבלי שתעצרו באותה מדינה זרה. אבל הדברים צריכים להיות מוסדרים קודם לנסיעתכם ובהתאם לחוק, וצריכים לשמור היטב היטב על זכויותיכם, שאם לא כן אתם עלולים לנסוע לאותה מדינה
ולהיעצר. יחד עם זאת, כדאי לזכור שאם תעדיפו למשל, מה שנקרא, לשבור את הכלים ולא לנסוע לאותה מדינה, אתם עלולים למצוא את עצמכם מבוקשים בצו מעצר בינלאומי, או ותוכלו למצוא את עצמכם ברשימת המבוקשים של האינטרפול. אני מניח שרובכם לא ירצה להגיע למעמד שכזה, ולכן כדאי להסדיר את ההגעה ואת החזרה לאותה מדינה ומאותה מדינה, שבה גם ישמרו זכויותיכם. צריך לזכור שבמקרים יותר קיצוניים, יכולים גם החוקרים בישראל, יחד עם אותם חוקרים מחול, לגשת לבית המשפט פה בישראל ולבקש את המשך מעצרכם, למשל, על מנת שלא תשבשו הליכי חקירה, או מפאת מסוכנות, חומרת העבירה, או שיש חשש שתברחו, וכיוצא בזה. ולכן, לא חסרות עילות מעצר, אבל אותן עילות מעצר שקיימות בישראל יכולים להתווסף בבקשה להמשך מעצרכם פה בישראל, גם אם המבקשת היא מדינה זרה באמצעות חוקרי משטרת ישראל. ולכן, מכיוון שהדברים הם מאוד מורכבים, אני מציע לכם לפנות לעורך דין פלילי שמתעסק בנושא ושיודע ומודע למטריה הן בארץ והן בחול, והן למטריה המתבקשת מבחינת העבירות המבוצעות. ולכן, כדאי להתייעץ בטרם תעשו כל צעד. אנו כאן כדי לעזור לכם ולהציל אתכם מטעויות.